תגיד, נו, מעניינים, כמה זמן אני אחכה לפופקורן הזה? כבר נשים את זה פה, ויאללה. שלום. שלום. אני רוצה בבקשה, כל טוב, תודה. פופקורן גדול? מיד. יש לכם ענק? כן. ענק. בבקשה. מה זה? פופקורן, מה זה? מה קרה? נראית, נכון? יאללה, נעים מאוד, יותם. היי, יותם, נעים מאוד. כן. טוב, אנחנו צריכות לחזור. לא, לא, אני לא רוצה ממך כלום, חמודה, רילקס. אני צריכה לשלום להתעלף מהנוכחות שלך ביוניברס, כן? פשוט זה, הפופקורן שלי, שעות אני כבר מחכה פה. מה זה? לא, אני בשוק. למה את בשוק? מה, יש בעיות, נעית? יש בעיה, אתה שואל אותי? בעיה, מה? זה שלי. עכשיו תחכה יומיים בתור. תודה. אני ממש מקווה שאין הרבה סקס בסרט. מה את רוצה? נשמע, זה סרט מאוד צנוע. אין בו 200 הומואים, 700 בחורות ערומות וערבי אחד שמקשקש את כולם. טוב, אני אחזור שוב על השאלה שלי. אני מקווה שאין הרבה סקס בסרט. אין, אין, תמרה, נו. תירגעי, תאכלי פופקורן. בשביל מה נינת אחותנו בדם קנתה לנו פופקורן, תגידי? טוב, אתם לא מבינות איזה דביל פגשתי בכם. יו, יו. לא, אתם לא מאמינות. אבל אדם הכי מפורטם על האדם. ממי, דביל ומפורטם זו מחמאה בשביל הצנון הרקוב הזה. איזה או, שלום. מקווה שטעים לכם הפופקורן. מאוד טעים. שלי פשוט עוד לא הגיע. ממי. מבינה? בגלל לך את הכוס סרט שלה עם בוטים אמריקאים. תודה רבה לך. על עוד דבר, על מה שהיא תקע לך בגרון. אולי נבוא מקום. נראה לך? לא, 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 מה קרה? מקומות מעולים, שהוא יעבור. בוא פשוט בטלם ממנו. לא חסר למידות, ברוך השם. למדתי את זה. רק אם תוכלי להוריד את הראש הגדול שלך קצת למטה, שלא הסתיר לי את התרגום. איזה תרגום? זה סרט ישראלי, את דביל. במקרה שידברו שפה זרה. רלי, את לא היית רצינות. רפק, לא נראה לך? אין פה 200 הומואים. יש 90. מה, אני זה רק סרט. אתה לא צריך. כן, אדוני השוטר. טוב, בנות, מה יהיה? אולי שמתי קצת עם התשובה. אולי אני שלח לו אסמס כזה מזל טוב קטן. לא, אני לא שולחת כלום. או, אולי די כבר. מה אתה מתערב? מה לא בסדר? חלי, אחרי סרט נפתור את זה. שלום, כל הסרט. לא להגיד כלום. כלום, לא שקט, ממה, נפתר. אני רוצה להתחיל. רגע לה. מה אתה חושב שאתה עושה? מה אני חושב שאני עושה? זה בית קולנוע פה, לא קפה ציפיטפוט בבר שבע. בואי, אתה יודע שאתה חוצפן? אני חוצפן? לא, אני חוצפן, קלטת? אל תגידו לי שש, טוב? תגידי, מי את חושבת שאתה? אם את חושבת שאת נינת ממה, אז כל העולם בידיים שלך? זה בית קולנוע פה, אנשים שילמו כרטיס בשביל לראות סרט. אל תגידו לי שש! תגיד לי, מה הסיפור שלך? אה? מה הסיפור שלך? אתה רוצה את הפופקורן? הכל בגלל הפופקורן? קח את הפאקינג פופקורן, בסדר? סליחה. יופי, יופי, באמת יופי. ממש יופי. לכיפה. הרבה סטייל יש לחברה שלכם, הרבה סטייל. יש לך מזל שהסתבכת פה עם בן אדם מנומס. תגידו לי שש. אל תגידו לי שש. תסתום כבר, נודניק. תסתום? זה כיף. צפייה נעימה שתהיה לכם. דביל. עוד מישהו פה רוצה להגיד לי שש שאני אשמוך עליו גם כן? לא, בסדר. דביל.